שלום ולילה טוב, אריק אבר, מייסד ומנהל אומנותי פואטרי סלאם ישראל, שלום לך. שלום לך. תגיד, איך זוכרים את הטקסטים האלה בעל פה? יש איזה פרומפטר כמו לנו, או שזה... לא, אין פרומפטר על הבמה. אני רואה את זה כשריר. ככל שאתה זוכר יותר, אתה זוכר יותר. אולי על חשבון דברים אחרים שאתה אמור לזכור, אבל... כן, אבל יש גם מידה של ליטור. כך זה לפחות מרגיש, כי יש בזה משהו מאוד תיאטרלי בז'אנר הזה. אני לרוב לא מאלתר, לרוב אני זוכר את הטקסט, אבל אני חושב שהקסם הוא לתת לקהל ולעצמך להרגיש כאילו זאת הפעם הראשונה שאתה מגלה את הטקסט, ככה הוא יכול לעבור, אחרת הוא הופך לסוג של דקלום אולי. אז זה פואטרי סלאם וזה ספוקן וורד. נכון. הפואטרי סלאם בעצם הוא משהו חדש יחסית, 1984, פועל בניין ומשורר בשם מרק סמית, ממציא את הדבר הזה בשיקגו, ומשם זה מתחיל להתפרס. ואיפה אתה נכנס? קראתי אגב שממש במקרה, כלומר, מישהו פעם שמע אותך, נכון. ואמר לך, בוא נה, אתה עושה פואטרי סלאם, כן, אתה עושה כן. ספוקן וורד, כן? נכון. ככה זה היה. ככה זה היה לגמרי, אני באותו זמן למדתי באיזה בית ספר לאומנות, כן. ועשיתי איזה... תרגיל תאורה בכלל, כזה, למדתי תאורה. ו? וביצעתי טקסט שכתבתי. סתם לעצמך? תוך כדי עבודה? לא, בעצם כתרגיל סיום בקורס הזה. ואחד מהסטודנטים שם היה בחילופי סטודנטים מדנמרק, הוא אמר לי אחרי זה, אחרי שזה נגמר, הוא אמר, אחלה ספוקן וורד. אני אומר לו, מה? הוא אומר לי, פואטרי סלאם? לא ידעת שזה מה שאתה עושה. לא, ממש, זה היה הרבה לפני שהסצנה הזאת חשבה... להיוולד. כלומר, המצאת את הז'אנר, אבל לא ידעת שמישהו ימציא אותו לפניך. בדיוק, משהו כזה. משהו כזה. וההופעה הראשונה שלך, שזה מעניין, הייתה לפני קהל דובר צרפתית בכלל. נכון. שזה קצת מוזר, כי חלק מרכזי נדמה לי בז'אנר הזה, זה אלו המילים. נכון. והמשמעות שלהם. נכון, נכון. כן. באותה תקופה, כדי בעצם... לגשר על פערי השפה שהיו ביני לבין הקהל, אז הייתי מאוד תיאטרלי. זה היה בצרפת, בפריז. זה היה בצרפת, כן. זה לא בפריז, בעיר שנקראת אורייק, באיזשהו פסטיבל. הייתי מאוד תיאטרלי והפגנתי ממש את השיר, ואני חושב שהם פשוט הרגישו על מה אני מדבר בלי להבין. כלומר, שפת הגוף בעצם סייעה לך לגשר. כן, בדיוק. ומשם... אוקיי, אז זה כבר נראה היה מוצלח, כי משם בעצם פיתחת את הקריירה. נכון, הסתבר שהמארגנים של אותו מיקרופון פתוח באותו פסטיבל, הם גם המארגנים של הסלאם העולמי בפריז. שהם לא הבינו מילה ממה שאמרת. לא הבינו, אבל אמרו לי, מעניין, יש סצנה בישראל, אנחנו מזמינים משוררים מכל העולם, כל שנה לבוא אלינו לפריז. אמרתי להם, לא, בישראל אין כרגע סצנה, אבל הם אמרו, טוב, אז אתה תבוא, כנציג של ישראל. ואני אמרתי להם, אוקיי, אנשים מזוהים, נתתי להם את המייל שלי, ואחרי בערך מחצית השנה הם כתבו לי מייל, ואמרו, אוקיי, למתי להזמין לך כרטיסים, איזה מלון תרצה? אני כזה, וואו, אוקיי, זה רציני, זה קורה. כן. ואז טסתי והתחרתי שם. לפני שתבצע, אגב, אתה זוכר את הטקסט הראשון שביצעת שם? כן. אוקיי. טוב, אני לא יודע אם זה הקטע... אני לא זוכר אותו בעל פה. אז לא, אז נוותר על זה. אבל אני זוכר מה הוא היה. עוד רגע אתה תטיח בנו שירה. אני אשתדל. אבל לפני זה כמה מילים, המילים של הז'אנר הזה, מה, אלו שירי מחאה, אהבה, על מה בעצם מדברים? או שאין מחנה משותף? אין מחנה משותף. בעצם מדברים על הכל, הרבה על אהבה, כמו בכל ז'אנר אחר. הכי טוב לדבר על אהבה. כן, פשוט זה משהו שפוגע בכולנו באיזשהו אופן, ואנחנו רוצים בעצם להתמודד עם זה בצורת אומנות, זה קורה בכל הז'אנרים. אבל יש הרבה מחאה. וחברה. מדברים הרבה על הנושאים האלה, בגלל ש... הרבה בגלל שהספוקן וורד הוא ז'אנר מאוד מיידי, שאפשר להגיב עליו ממש לכתוב משהו ולעלות לבמה שבוע לאחר מכן. ואין כמו להגיב על ענייני היום, למשל. מה בחר? בדיוק. מה אתה עושה לנו היום? אני דווקא בחרתי שיר שלא מגיב על ענייני היום, אלא מגיב על ענייני השעה, שבה זכינו בפרס על יצירתיות בשפה העברית, ואני רואה את זה כאיזשהו מניפסט אישי שלי לעניין הזה של הספוקן וורד. אוקיי. קדימה. זה נקרא מכתב אל משורר צעיר. בגלל חוסר הזמן, אז אני אבצע רק חלק קטן מהשיר הזה. משוררים לא יושבים בחדרים מוארים באור נר וכותבים בנוצות אווז מאומלנות. צא לחיות את השירה שלך. תן לה להשתלט על המחשבות שלך. תאר את הווייתך האמורפית במילים. חיה את הרגע בן אדם וכתוב עליו מנקודת מבט של נצח בזמן שאתה חי אותו. כתוב.
כתוב, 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 כתוב בפרטי פרטים, כתוב, כתוב ברמיזה, בדימוי, במטאפורה, כתוב איך שבא לך, רק כתוב, אל תחשוב אם לכתוב, כתוב, כתוב אכזבה, כתוב, כישלון, כתוב, אהבה, כתוב, את קצב אהבה, איזה קצב יש לאהבה, איזה... היה כן. תכתוב כמו מי שאתה, תכתוב כמו מי שאתה אל מי שאתה רוצה להיות, תכתוב מאיפה שאתה לאיפה שאתה רוצה להיות, תכתוב אל מי שהיית, תצחק עליו, תאשים אותו, תפשיט אותו, תודה לו שיביא אחד הלום, שפוך את העני הזה אל הדף, את העני העני הזה, את העני הפגוע, הכאוב, העלוב, הרקוב, תן לנו להציץ פנימה, תן למילים האלה שהעזת משום מה להעלות על הכתב, להדהד בשקט, מלא באוזניים קשובות. מקסים. ואני מאמץ. אני חושב שהבנתי למה אתה חותר. אריק אבר, מייסד ומנהל אומנותי, פודשוי סלם ישראל, ברכות על הפרס, תודה רבה שהיית. תודה רבה, אני רק רוצה להזכיר, ברשותך, את תיאטרון האינקובטור הנפלא, שתומך בנו לאורך כל הדרך, ונמצא איתנו יד ביד בזכייה בפרס הזה, וכמובן, את הפרס אנחנו נקבל בכנס לשון ראשון. שיתרחש איך לא בעיר ראשון לציון, ובו בעצם בערב הפתיחה יהיה אירוע בשם דיבור צפוף שהפיק מוזיקלית חמי רודנר, עם מלא אומנים מעניינים, וזה ממש מסקרן, ושם אנחנו נקבל את הפרס הנחשק הזה. תודה רבה, אריק, לילה טוב. תודה רבה. תודה.